וכאן יש לי את הכבוד להזמין את הדוקטור עמיחי שוורץ. דוקטור שוורץ עשה דוקטורט על רבי יהושע פרחי, גילה בקיאות רבה בכל הקורא בתולדותיה של ארץ ישראל ובמחקר הפלורה של ארץ ישראל ובמחקר מחקרים נוספים קשורים בארץ ישראל, ומרבית ההפתעה הוא גם יכול לספר לכם על ההבדלים בין מלכות ארגון וקטלוניה וכל מה שקרה בדיוק במאה ה-13 וחלקו של הרשב"א בעניין הזה, כך שיש לנו למעשה אדם מלומד לפנינו, אני יכול להעיד על כך. ועכשיו יש לנו את הכבוד לשמוע אותו. דוקטור שוורץ, בבקשה. תודה רבה. המקרא מהכתוב, זה לפחות דבר עריכה לשונית, ואני לא אטעה. ברשות החוקרים המכובדים, מארגני הכנס, יושב הראש, כאן נכבד. מסתורין רב אופף את מותו של השטורי הפרחי, שכן רבים מהפרטים השגרתיים הידועים על כל מחבר, כגון שמו הפרטי, מקום מוצאו, שנת לידתו, אצל השטורי לוטים בערפל. חלק מהחוקרים אף ראו בו חכם ספרדי, תלמידו של הראש. בהרצאה זו אציג את הידוע לנו על שמו המיוחד, והוכיח את זהותו הפרובנצלית המובהקת. השטורי הפרחי, השנים לא ידועות, אבל זה בערך השנים שעליהם אנחנו מדברים. זכה להערכה רבה במחקר, ויש מי שראו בו את ראשון חוקרי ארץ ישראל, כגון שמואל קליין ואחרים. ראו בו את ראשון חוקרי ארץ ישראל, ויצחק בן צבי המנוח הפרעה בספרו כפתור ופרח את ספר המחקר החשוב ביותר מימי הביניים, לא פחות. אבל רק אחד מתוך 60 פרקי הספר נושא אופי גיאוגרפי, הלא הוא פרק י"א, שאר פרקי הספר נושאים אופי הלכתי מובהק. כפתור ופרח זה לא ספר מסעות, אלא זה ספר הלכה, הלכות התלויות בארץ. לגבי חייו, השטורי נולד להתחנך במונפליה, כמו שעולה מתוך ההקדמה לספר הרפואות של הרופא הנוצרי ארמן גובלייז, שאזכיר אותו להלן. בשנת 1306 הוא כותב כך, בהקדמה לכפתור ופרח, שהוא נאלץ לגלות מצרפת. מבית ספר הוציאוני, קוטנטי הפשיטוני, כלי גולה הדישוני, בעוצב לימודי הגרשוני, מבית אבי ומארץ מולדתי עירום יצאתי, שולל הלכתי, נער הייתי, מגוי אל גוי ומממלכה אל ממלכה, אל עם לא ידעתי, לשונה מודחתי, מנוחה לא מצאתי, עד כי אביאני חדריו מלך שהשלום שלו, משבי לארץ הצבי. אכן הוא הגיע לברצלונה, ושם הוא תרגם ספר רפואות מלטינית לעברית, הוא היה בקיא בלטינית, וככל הנראה חיבור רפואי נוסף מערבית לעברית. חלק מהחוקרים סברו כי הוא הגיע לטולדו, וכינו הוא תלמיד הראש. אבל מדובר על אזכור אחד, על אזכור אחד מנושא זניח למדע בכפתור ופרח. קיבלתי ממהר, בכוונה אני לא פותח, ממהר אשר ז"ל, חמש סלעים והם כ"ז טורניש כסף עד כאן. הסוגריים נפתחו שלא לצורך וקראו לזה מורי הרב, אבל אפשר לרשום גם מורינו, וזה לא דווקא משהו, לא קשור לראש, והשם היה אשר היה נפוץ מאוד בפרובנס. הראש עצמו בסוגיה בכלל לא הזכיר את הדעה הזאת, וטורניש, המילה טורניש, זה המטבעות של העיר טור שהיא בפרובנס, לכן כנראה שלא מדובר כאן על הראש. בשנת 1314 עלה לארץ ישראל דרך מצרים, ושם הקדיש 7 שנים לחקירת ארץ ישראל ולכתיבת כפתור ופרח. שנת מותו לא ידועה, אולי קשור למגפה השחורה שהייתה באמצע המאה ה-14. לגבי שמו הפרטי, השם השטורי בצורה זו אינו מוכר משום דמות אחרת בהיסטוריה היהודית. השם הופיע בהקדמות לחיבוריו, רק 3 מהם שרדו. לפתיחה לספרו המפורסם כפתור ופרח, לא מרחיב השטורי דיבור על עצמו, ורק כותב: אמר העבד העברי, איש טורי ברבי משה הפרחי. גם בספרו השני, תרגום ספר הרפואות של הרופא הנוצרי ארמן גובלייז, להלן ספר הרפואות, מופיע פתיחה דומה: אמר המעתיק, השטורי בר משה הפרחי. המעתיק הכוונה היא כאן למתרגם.
ברם, בפתיחה של ספרו השלישי של השטורי, ספר הקיבוסים שנותר לנו בכתב יד בלבד, מופיע שמו בצורה שונה, אמר המעתיק רבי השטורי, בטט, ברבי משה הפרחי. צורה זו בטט מוכרת מכתב יד נוסף של ספר הארוך משנת 1296, של סופר אחר, אני יוספיה הסופר ברבי השטורי לינל, קשור להערה לוניל, כתבתי את הספר הארוך וכו' וכו'. כלומר, באזור פרובנס היה קיים שם זה בתעתיק דומה לזה שנכתב בתחילת ספר הקיבוסים, אך ברור כי מדובר על דמות אחרת שמבוגרת מהשטור. ישנם כמה דעות בנוגע לאטימולוגיה של השם השטור. אברהם חבצלת, המאדיר של כפתור בפרח, סבור כי השם השטור מוזכר כבר בירושלמי. אבל בבחינה נוספת של הגרסה בירושלמי, מדובר על השם השטור, עם עין. צבי הירש אדלמן, בהקדמתו למהדורה שלו, כתב כי המחבר העלים את שמו מחמת אנוותנותו, וסבר כי השטורי הוא מעין שם עץ ספרותי הבא לבטא את השתוקקותו לתור את הארץ. לדידו, השם השטורי מורכב משתי מילים, איש תורי, איש מתייר. דעה נוספת שמביא אדלמן, כי השם איש תורי לא מתייחס לתיור בארץ, אלא לתורה, איש תורה, איש תורי. וחיובה נגד הקראים, עימם השטורי מתפלמס. לדעתי, שתי הצעות אלו, אין איש המתייר ואין איש התורה, דחוקות מאוד, מכיוון ששתיהן מסתמכות רק על כפתור הפרח, ומנסות לקשר את השם לתוכן הספר. בעוד שבחיבוריו הקודמים, ספר הרפואות וספר הקיבוסים, כותב את שמו ללא קשר לארץ ישראל, למחלוקת עם קראים, מיד עם גירות צרפת. ברצוני להציע, ברצוני להציע כי השם השטורי הוא פרסה של השם הידוע אשטרוק, שהיה מקובל בכל מרחב דרום צרפת וספרד. וכך, אותו אשטורי מילונל שמופיע בספר הארוך, הוא אותו אשטרוק מילונל הדר בארלדי, הלוי ארל של היום. הרמב"ן. איך? הרמב"ן. אני אגיד. בון אשטרוק. נכון. שמוזכר בתשובות חכמי פרובנציה. מוריץ שטיינשניידר כתב כי אין לקרוא את המילה אשטורי, הוא מבסס על כתב יד שכתוב בפשטות אשטורי, הוא מגיע למסקנה כי מדובר על שם לא הזכיר של המחבר. הוא משמר מנהג שהיה נפוץ אצל יהודי ימי הביניים. לכן לדעתי ההגייה הנכונה היא אשטורי. לא אשטורי, איזה שקוראים? אשטורי. בכמה מהספרים המאוחרים לכפתור הפרח לא הוצג שמו של אשטורי, אלא צוין רק כבעל כפתור הפרח או חכם קדמון. לעתים אף ניתן כי שמו האמיתי הוא יצחק, כמו למשל אצל שבטי ישנים של הביבליוגרף שבתאי בץ, או בשו"ת נשאל דוד, של דוד אופנהיים מהמאה ה-17. ושכותב, וכן העריך להוכיח בספר כפתור הפרח למהרי כהן. אדלמן מביא עוד דעה מעניינת, ששמו הפרטי הוא יוסף, כי כתוב אמר העבד העברי, אז אולי זה יוסף, אבל לא נראה. וככה כותב, הגדיל לעשות הרב קטריאל פישל תחורש, אשר בביקורתו על ההוצאה החדשה של כפתור הפרח של בלומנפלד, כתב כי המחבר עשה שלא כדין כאשר קרא לו השטורי, אלא צריך היה צריך לקרוא לו יצחק. ולמה לא לקרוא את השם העברי המקורי רבי יצחק כהן בן רבי משה הפרחי, כמו שכתב בספר סדר הדורות, ונסתרה ממני הסיבה לשם ההתזרח בנו השם השטורי, שהוא שם לועזי. מאחד באמת הגיע השם יצחק? במאמרו על הגיאוגרפיה העברית מסביר לאופולד צונץ כי הספר צלל לתאומות הנשייה ב-17 ומוזכר בשמו הנכון רק אצל דוד קונפרטי בספר קוראי הדורות הנזכר. אך מאז הוסר בטעות שמו של השטורי על ידי שבתאי בץ והוא קיבל את שמו של יצחק הכהן שולל, אחרון הנגידים של מצרים שהביא את הספר לדפוס. ואפשר להבין את זה אם נראה את הקולופון. זה הקולופון של המהדורה הראשונה שכתוב ספר כתוב בפרח אשר נמצא בבית גנזי החכם סיני ועוקר הרים, הלו הגאון נגיד במצרים, עשיר ענף בו נמצא תורה וגדולה במקום אחד, כבוד מורנו הרב רבי יצחק הכהן שולל וכו' וכו'. מי שקורא את זה יכול להבין שבעל המחבר הוא יצחק הכהן. אז משם זה הגיע. אך המציאות מורכבת יותר. לדעתי יש מקום לומר שאכן שמה עברי היה יצחק, ואסביר את דבריי. מן המפורסמות היא כי החכמים בימי הביניים נשאו גם שמות לועזיים שעונקו להם על ידי הסביבה הנוכרית. כמו רבנו יוחאי מפריז, שנקרא, אני מקווה שאני אגיע נכון, ויוון דמו בצרפתית, ובנו יוסף שנקרא מיסייר דליסוס, מקווה. מפורסמת גם הדוגמה של הרמב"ן, שנקרא בקטלנית בון אשטרוק דה פורטה. שימו לב לאשטרוק, בון אשטרוק.
על פי רוברט חזה, מגמה זו של נשיאת שם עברי ולועזי התפשטה בייחוד בימי הביניים והסתמכה על שימור השם בלועזית ועל דמיון היצורים. הכן לדעתי השטורי הוא שמו הלועזי ויצחק שמו העברי, ובכך אני מסכים לדעת ארו דמסקי שעסק בנושא. ארון. נשאלת השאלה, מה הקשר בין השטרוק ליצחק? ובכן, בשפות שונות משתנה מעט השם השטרוק לשמות כמו אסטרוגו בספרדית, אשטר בלטינית, הוא היה נפוץ בכל המרחב, והשמות העבריים היו שאול, אבמרי, אהרון. ככלל השם קשור לעניין של מזל, או למילה האנגלית, סטאר. ובשל כך לעתים הוא הופיע כשם הלועזי של השם ברוך. סטאר, ברוך. בפרובנסלית משמעות השם אסטרוק הוא שמח, ואולי זה הקשר למילה יצחק. ככה נראה. לחיזוק דעתי זו ישתמש בכתב יד נוסף שלא זכה להתייחסות נאותה במחקר, ודעתי ניתן ממנו לראות את השם המקורי. בכתב היד של הספר פירוש המילות הזרות במורה נבוכים לרמב״ם, בתרגומו של שמואל אבן תיבון, מופיע קולופון הווה. ואני, שלמה בן רבי יצחק, נוחו בעדן תנוח, בר משה נוחו עדן, בר מאיר הפרחי, ז"ל, שלמתי כתיבתו פה מיורקה וכו' וכו'. אם כן, ייתכן כי בשנת 1352 חי במיורקה בנו של השטורי, אשר המשיך את דרכו של אביו בהעתקת ספרים. אולי בגלל הזכרת המתים, בחר הבן בשם העברי המלא של אביו, וכך חסך אותו לפנינו. בשולי הדברים יש לשאול, האם מדובר על בן שירד מהארץ, או בן שלא עלה בכלל, אך זה לא המקום. בכתב יד קיימברידג' עד 1022, שמכיל דרשות שונות על סדר פרשיות השבוע, ומוצאו מביזנטיון, נמצאת עדות כי שמו דווקא אברהם. בכתב יד זה מתוארך בשנת 1425, והוא הזכור הקדום ביותר לספר כפתור ופרח. בכתב היד מצוטט השטורי מתוך חיבורו כפתור ופרח, והתייחסו לשאלת גירושי אישה לאחר 10 שנות נישואין ללא ילדים, וקורא לו אברהם. עד שמצאתי בספר כפתור ופרח שחיבר רבי אברהם ברבי יצחק הפרחי, בפרק עשירי וכו' וכו'. בהמשך הדברים מוזכר שנית בשם אברהם הפרחי. אמנם זה הזכור הקדום ביותר של הספר כפתור ופרח, ולכן יש להניח כי הוא האמין ביותר, אך לדעתי יש לסייג את הדברים משתי סיבות. ראשית, גם כתב יד זה נכתב 100 שנה אחרי חתימת כפתור ופרח. יש לשער כי חל בלבול מסוים בפרק זמן זה, במיוחד לאור העובדה שלא מצאנו שום הזכור לספר בחיבורים אחרים בדרך. שנית, כתב היד, קיימברידג' 22, מתאפיין בחוסר דיוקים רבים, מחמת העובדה כי הדרשות לא נכתבו בזמן אמת, אלא לאחר זמן. הדרשות נאמרו בשבתות, מועדים, והיה צורך לשחזרן לאחר מכן. אם אכן זו הייתה צורת העבודה, לא מפתיע, יחל בלבול. לסיכום ביניים של הדברים, אני סברו כי לשטור היו שני שמות. שמו העברי היה יצחק, ואילו שמו הלועזי היה השטור. אולי קיבל משמעות דומה. השם העברי התאחד בהמשך עם שמו של הנגיד יצחק שולל, ואף זכה לכהונה, למרות שניתן מהחיבור להבין שהוא ממש לא כהן. שם משפחתו. שמות המשפחה בימי הביניים העידו לעתים קרובות על מוצא כלשהו של נושאם. אך במקרה דנא, כמו שקרה לעתים, הפרחי נקרא דווקא על שם עיר המוצא של אבותיו, כמו שהוא מעיד על עצמו. והנה בין עיר הקודש, ירושלים, ועיר מקום משב אבותיו, לשמה פלורנציה בארץ אנדלוס, 2 שעות ו-3. כלומר, ההפרש בזריחה בין העיר ירושלים והעיר פלורנציה הוא 2 שעות ו-3. מכיוון ששעה שווה ל-15 מעלות אורך, ניתן להפוך את הכיוון, וזה מה שעשיתי, ויש לחפש את פלורנציה של השטורי במרחק 35 מעלות מערבית לירושלים. אמנם, היה מי שחשב בטעות לראות בפלורנציה את פירנציה האיטלקית, כמו למשל דוגמה של גרשון גירה. שם החוקר הוא השטורי הפרחי, האיש הגיע לארץ מהעיר פירנציה, ובמקום לקרוא לעצמו הפיורנצי, תרגם את שמו לעברית הפרחי. זו דוגמה אחת. עוד דוגמה של אימניו לקובוביץ', The famous Italian traveler and scholar of the early 14th century. מדברים על איטליה, שכנראה שזה לא נכון. לונץ מציין כי מדובר על חווה בשם זה במערב ספרד, הוא לא מציין איפה. יש חווה קטנה בשם פלורנציה, 15 קילומטר מערב לסמורה, אך בבדיקה שעשיתי מדובר על מקום צעיר בין 60 שנה בלבד. יוסף שץ מילר כותב הערה מעניינת לגבי יהודי אורנג' שסמוכה לפה. השמות היהודים באורנג' מכונות על פי שמות הערים המציינים בדרך כלל את מקום הולדתו של אחד מאבות המשפחה, ולאו דווקא את מקום הולדתו של נושא השם. התמזל מזלי ומצאתי בכתב יד רשימה של ערים באזור פרובנס ולצידן מעלות האורך שלהם, תוך ציון המרחק מירושלים.
זה מה שהקראתי, משלט מילר. ככה נראה כתב יד, וככה זה נראה בצורה יותר ברורה. ממזרח למערב, קוף פי, 180 מעלות שהן חצי הגלגל. וכאשר אנחנו אומרים אורך מקום פלוני, רצה לומר אורכו מן המערב. אורך המקומות הידועים, אורך ירושלים סמכי מעלות, הוא מחכו ממזרח קוף וג' מעלות, ואז הוא מביא את פרפיניאן, ואז הוא מביא את פריז, ואז אורך מונפליה, ונרבונה, למד ב' מעלות, מרחקו במזרח, קוף ממחת מעלות. נמצא שהזריחה תקדים בירושלים מנרבונה, למד ה' מעלות, 35 מעלות, שהם שתי שעות יוצרות ושליש שעת עתוות, ויעלו לשעה, ובדרך הזאת תוסיף למידות שער המקומות. על פי הגיאוגרפים בימי הביניים, היישוב היה קיים רק על פני חצי כדור, קרי לאורך 180 מעלות, כך שתמיד הרשימה תציין את המרחק מקצה היישוב במזרח, ואת המרחק מקצה היישוב במערב. מתוך הרשימה עולה כי הערים מונפליה ונרבון נמצאים בדיוק במעלת האורך המתאימה לאותה פלורנציה של השטורי, ונמצאת המרחק קוף ממחת מעלות מגבול המזרח. גם מסיום הדברים של דריאן 35 מעלות שהן שתי שעות ושליש שמפרידות בין ירושלים ונרבונה, ניתן כי יש לחפש את פלורנציה בסביבתה. ואם נשאל השואל, אולי קו האורך הזה מתאים גם לאנדלוס? יש לחפש את פלורנציה שם, יש לומר כי פרפיניאן הסמוכה כבר נמצאת חצי מעלה משם, וטולדו נמצאת בקו האורך קו סמכת לערך. ברצוני להעלות השערה כי פלורנציה מדוברת העיירה פלורנסק שליד ביזיה. זאת המפה של צרפת, אנחנו מדברים על דרום צרפת, שכאן יש לנו את הערים שאנחנו יודעים על אבותיו של השטורי, יש לנו את ארל, את מונפליה, את קרקסון, וביניהם את ביזיה ונרבון. ואם אנחנו מסתכלים על המפה הזאת, אנחנו יכולים לראות כאן את ביזיה, וכאן את פלורנסק, אוקיי? משהו צרפתי. כן, פרובנצלי, מובהק, מובהק, מובהק. ברצוני להיות השערה כי פלורנציה המדוברת הינה בעיירה פלורנסק שליד ביזיה, והיא העיירה שממנו הגיע השם הפרחי. משמעות התוספת סק בסוף המילה משמעותה כפר בפרובנסלי, כלומר דובר כאן על כפר פרח או כפר פרחים, משהו דומה. יש לנו עדויות בנות התקופה על יהודים, נכון? אולי הוא היה גם השיר. על יהודים בפלורנסק, אנחנו מכירים יהודים שם, והמקום נטוע עמוק בקרב המקומות הידועים של בני המשפחה של השטורי, כגון מונפליה, קרקסון, ארל. גם מבחינת קווי האורך נמצא כי הוא ממוקם בדיוק בין ארבונה ומונפליה, בכתב היד שהזכרנו באותו מיקום. הוכחה נוספת למיקום זה נמצאת לדעתי בהקדמתו של השור לכפתור בפרח. מבית אבי ומארץ מולדתי עירום יצאתי. הציון של בית אבי וארץ מולדתי מתייחס לפרובנס, שבה הוא גדל ושהייתה ארץ מולדתו, ולכן לא מדובר באנדלוסיה. קריאת שמות משפחה על שם מקומות ידועה גם בזמנו, בייחוד באזור של השטורי, כמו עירום מונפליה שהפך למנהר או הררי, או במקרה של אברהם מנהר. דוגמאות נוספות הם רבי מאיר בן שמעון המעילי מהכפר קפסטנג, כי קפס זה גלימה. דוד כוכבי, אסטלה, סטלה, כוכב, אוקיי? יוספי בן קספי נולד בערב בפרובנס, אך משפחתו הייתה במקור מאנג'נטר, אשר בצפון צרפת, ומכאן קיבל את כינויו, הקספי, כסף. יצחק התרצי, נשמע מקום מאוד שומרוני, אבל זה מהעיר טרץ במזרח פרובנס ואחרים. זאת אומרת, זה היה נהוג בייחוד בדרום צרפת לתת את הכינויים על שם הערים. לכן גם השטורי הפרחי. חזן מעלה נקודה מעניינת. בחלק מהמקרים קריאת שמות משפחה נגזרת מהמקום שבו נולד ופעל נושא השם, כמו יצחק אלפסי, כמו הרב יחיאל מפריז. עוד הוא מוסיף ואומר כי התגברות גירושי היהודים החלו השמות להיות נפוצים אף יותר ולשמש כמאפייני זהות, אך גם כסוג של זיכרון נוסטלגי לבתים שעבדו. ברם, עדיין נותרה שאלה ביחס המושג ארץ אנדלוס המוזכר בדברי השטורי ואינו מתאים לאזור הנ"ל. אמר בפירוש, אני מאנדלוסיה, אז מה אתה מביא אותנו לדרום צרפת? ראשית כל ייתכן כי מדובר בטעות מעתיק, והשטורי כתב שם מילה אחרת, פרובנס או משהו דומה. שנית, יש לציין כי המושג אנדלוס בדברי השטור מתייחס לכל ספרד ולא לדרום ספרד כפי שמקובל היום. שכן, במקום אחר השטור מזכיר את העיר ברצלונה שנמצאת בארץ אנדלוס, אך שנמצאת בצפון מזרח המדינה, וכן תמצא בארץ אנדלוס עיר גיבורים או גאוני עולם ושמה ברצלונה וסמוך לחמה בראשית.
הוא מדבר כאן על חמי טבריה, והוא מזכיר את חמי ברצלונה שהוא מכיר. במקום אחר הוא מזכיר את הרשב"א, רבי שלמה בן אדרת, שישב בברצלונה, וגלילות זה הרב בארץ אנדלוס. ובכפתור הפרח מופיעים שני זכורים נוספים שנוגעים לגדולי אנדלוס, אחד הוא לגבי בצלים מסוימים, ויש הפרסים שומעים בצל ארוך יוצא בארץ אנדלוס, קוראים לו אשקלוניה. האזכור השני, שהוא מדבר על כשרות החצילים, ומתוך כך מסתבר לעניותינו שהפרי הנאכל הרבה בארץ הצבי ובארץ אנדלוס, שמו אל בדנגן וכו'. נראה כי הזכורים האלה מתארים את מחוזות ילדותו ואת הפלורה של המקום שממנו בא. יש להניח כי דיברו על ארץ אנדלוס, התכוון בין היתר גם לפרובנס. רעיון דומה מביע רם בן שלום ביחס להידעיה הפנימי, גם הוא מפרובנס. באיגרת ששלח לרשב"א שנקרא איגרת ההתנצלות, הגן לידעיה על תורת פרובנס וקשר לתורת פרובנס לתורת אנדלוס. בסוף הדברים בן שלום הוסיף. הזהות התרבותית של יהודי פרובנס לפי ידעי הפנימי היא למעשה זהות ספרדית אל אנדלוסית ברוח האג'נדה של יוסף קמחי ויהודה אבן תיבון. ידעיה טען למעשה כלפי הרשב"א כי יהודי פרובנס הפילוסופים הם למעשה הספרדים האותנטיים אף יותר מהרשב"א ומחוגו. מדלג, יהודי פרובנס לפי תפיסתו ההיסטורית והתרבותית של ידעיה הם היורשים האמיתיים של ספרד. אם נמשיך בקו זה, אני רוצה לטעון שהשטורי גם הוא קשור לאותה תרבות. ייתכן אם כן שכאשר השטור מציין כי מוצאו מפלורנציה בארץ אנדלוס בהקשר למיקומה של ירושלים, הוא מנסה לרמוז על ההקשר התרבותי לתרבות האנדלוסי ואולי אף למייצגה המיטבי של הרמב״ם. אני רק אזכיר פעם קוצר הזמן שגם הרמב״ם שאומר אצלנו במגרב הוא מתכוון בכלל לספרד, אז שאומר אצלנו באנדלוס זה כמו היום שאמריקה, שאתה אומר, מאיפה אתה מאמריקה? זה שם קוד, זה כל היבשת. אני חושב שאנדלוס היה שם קוד לתרבות האנדלוסית. לסיכום הדברים, ראינו בהרצאה זו כי השם השטורי היה ככל הנראה שמו הלועזי, ויש רגליים והדבר כשמו העברי היה יצחק. ייתכן כי השטורי בחר להישאר עם השם הלועזי פרובנסלי המובהק השטרוק כאקט של שימור השם, אל מול גירוש צרפת שהרחיב את קהילת פרובנס, אך מדובר בהשערה בלבד. לגבי שם משפחתו ראינו כי ישנה אפשרות סבירה שמדובר על העיירה סמוכה לויזיה בשם פלורצק, ולמרות שהשטור אומר שהיא נמצאת באנדלוס, הנתונים הגיאוגרפיים מראים כי מדובר על אזור בדרום צרפת. ויתכן שהמילה אנדלוס מייצגת תרבות שלמה ולאו דווקא אזור מובחן בדרום ספרד כמו היום. תודה רבה.